תוכניתו של אהוד פראוור להסדיר את סוגיית התיישבות הבדואים בנגב ולפתרון בעייתם של 100,000 מאזרחי המדינה החיים בכפרים הבלתי מוכרים הוציאה את השד מן הבקבוק. עשרות שנות עימותים על הבעיה ושנים של ניכור והזנחה הביאו לגל מחאה שטרם נראה כמותו בישראל. אל מול המתווה שהציעה המדינה לבדואים בדרום עומד תקדים המודל הצפוני. שם הכירה המדינה בשנות ה-90 הכרה היסטורית בכל כפרי הבדואים הבלתי מוכרים בגליל. בדילמה העומדת לפני המדינה היבטים חוקיים אבל גם מוסריים ופוליטיים. האם מי שמנסה לנסח פתרונות רואה בבדואים בעיה ביטחונית, אולי דמוגרפית? האם אזרחי הבדואים של מדינת ישראל שווי זכויות? והאם חקלאים יהודים היו זוכים לאותם פתרונות? פהים נעים, גשש לשעבר, מנהיג מקומי בכפר ערב אל נעים הסמוך לכרמיאל. אב ל9 ילדים, עם הרבה נחישות ונשמה, היה ממובילי המאבק לקבלת הכרה ממדינת ישראל. אני מגדיר את עצמי, ערבי ישראלי, חי במדינה, אין לי מקום, רק המדינה הזאת. זה המדינה שלי, כמו שלך ושל כל האחרים. אני מרגיש שקודם כל טוב, קודם כל מרגיש טוב, לא מקפחים אותנו איך היו באה. ערב אל נעים הוא הכפר הבלתי מוכר האחרון בגליל. כתם שחור בין 65 שנה בהיסטוריה של מדינת ישראל והבדואים. עשרות שנים בפחונים ללא חשמל ומים באות עתה אל סיומן. תודה לאל, אנחנו היום פתרנו את הבעיה, אנחנו בשלב יותר מתקדם. אנחנו ממשיכים, העולם לא עוצר כאן, אנחנו ממשיכים. כל לי אמונה, כל לי תקווה, באמת, שנגיע לכל משהו בן אדם מגיע לו. נבנה, יהיה לנו חשמל כמו שצריך, מים, בתים מאבן. יהיה לנו תקרת גג, נחיה בשלום במדינה. בעוד כמה שעות יצקו כאן את רצפת הבטון של הבית החוקי השלישי במספר. בוקר טוב, כוחות ההרס נכנסו לכפר אל-עראקיב, הרסו את הבתים שלנו לפעם ה-63. עכשיו, הודעה עכשיו. עווד אבו פרח, דוקטור לכימיה, ראש החוג לביוטכנולוגיה במכללת ספיר ופעיל למען השכלתם של הילדים הבדואים. אני חי פה, אני נושם פה, אני נמצא פה, אני ערבי, אני פלסטיני, אני מוסלמי, אני בדואי, אני גם חי בתוך ישראל. כמובן הלכתי לבית ספר בלי מים, בלי חשמל, בלי מה שאתה יכול לדמיין לך. אני לא למדתי כימיה בבית ספר אפילו יום אחד, והיום אני דוקטור לכימיה. מדינת ישראל רואה בבדואים קבוצה עוינת, ביטחונית, נמצאת במקום הלא נכון, ועכשיו אנחנו בשני קווים מתנגשים. פשוט מתנגשים, התנגשות לא אנושית. סמוד זה המילה שהבדואים לימדו את העולם מה זה סמוד. הם נשארו, הם לא ברחו, הם לא התנדפו, כי אולי חשבו שהם התנדפו. חשבו שהזקנים ימותו והצעירים ישכחו. אז הזקנים מתו והצעירים לא שכחו. הם רוצים שאני אתגייר כדי שאני אקבל את הזכויות שלי, או שאני אלך לצבא כדי... אני את זה לא אעשה, אני רוצה את הזכויות שלי ללא תנאי. חוסיין סוואעד, מורה לאנגלית מהכפר חוסניה שבגליל, הוביל לתהליך ההכרה בכפרו, הביא לקפיצה מתקופת האבן אל שנות ה-2000 והצליח לגשר על הפערים. אבא שלי ואמא שלי, זכרונם לברכה, תמיד האיצו בנו ללמוד. ולא היה חשמל, לא היה מים. היינו עושים את השיעורים על מנורות, ובכל זאת למדנו. איך אתה מרגיש כאזרח במדינת ישראל? אני מרגיש לא מקופח. זה הרגשת קיפוח, היא הרגשה סובייקטיבית. אני אוהב לעבוד, כשמגיע לך משהו, אתה יכול להשיג. בדרכים לגיטימיות, אתה משיג. ומגיע לאן שתגיע, השמיים הם הגבול. חסן מג'רה הוא יושב ראש ועד הכפר הבלתי מוכר אסיר. הוא כואב את כאבם של עשרות תושבי הכפר שנעקרו מאדמתם. אנחנו נמצאים היום בג'באליה, לא צריך לנסוע לעזה בשביל לראות ג'באליה מספר 2. ג'באליה מספר 2, הנה פה. שיגיע ביבי וכולם יגיעו לפה, יראו את הדחס פה של אנשים. השאירו אותנו ללא רוח חיים. אלפי וטים של חשמל עוברים בקווי מתח גבוה מעל ראשיהם של תושבי הכפר, אבל לא עוצרים שם. כביש מהיר שהוקם חצה את הכפר לשניים, אבל כביש גישה עדיין לא נסלל. כעת מתכננת המדינה להמשיך את כביש 6 דרומה בציר העובר דרך 6 כפרים בדואים אחרים,
בהתעלמות בוטה מקיומם של הבדואים במקום. הכפר סלאמה, הסמוך לכרמיאל בגליל, הוכר על ידי המדינה והפך להיות יישוב מן המניין עוד בשנת 1979. זיאד סוואד, תושב הכפר, הקים מיזם תיירותי, אוהל לשימור המורשת והתרבות הבדואית, שם הוא מארח קבוצות מהארץ ומהעולם כדי לקרב אותן אל תרבות שהולכת ונעלמת. תרבות של אלפי שנים, וב-20-30 שנים האחרונות הכל כזה הלך ונעלם. אני מגדיר את עצמנו כבדואים אחרים, בדואים שונים, בדואים אשכנזים, אפשר להגדיר את זה בכל הגדרה אחרת. אנחנו לא בדואים. כל עוד שהבדואי לא קשור לטבע, לאדמה, לסביבה, הוא כבר הפסיק להיות בדואי. בעברו השני של הכפר סלאמה הולכת ונבנית עוד שכונה חדשה. המדינה מאפשרת כאן לתושבים לרכוש ולבנות על אדמות מדינה. מחירו של מגרש הוא חצי ממחירו של מגרש כזה ביישובים היהודיים. הארנונה גם היא מוקטנת לפי יכולתם של התושבים, כדי שיוכלו לשמור גם על משקי החקלאות שלהם. אני מאמין בדבר אחד, איפה שאני גר, איפה שאני אהיה, אז צריך להיות נאמן לאיפה שאני נמצא בו, כי אם אני רוצה לקבל, גם אני צריך לתת. זה אחמד. ואם אתה לא מקבל? אם המדינה שלך לא נותנת לך מים, אז אתה צריך לתת לה? אני אתעקש עד שאני אקבל. למה שיציבו תנאים כדי שאני אקבל מים וחשמל ולוח וגיר וקיר ובית ספר? זה מדינה של כל אזרחיה. זו מדינה של רב תרבותית. אני חלק מהרב תרבותיות הזאת שנמצאת במדינה. אני נלחם על זה. הנה, ברוך השם, היום נמצאים במצב מאוד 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 טוב להיסטוריה של סלאמה. שוב, מובנה בתוכנית מודרנית, עיר. זה תוכנית מודרנית של עיר כזה שמאוד מטופח ומאוד יפה. באמת, אני גאה להיות ביישוב הזה. אני אגיד לכם את האמת. הבדואים בנגב מרגישים הרבה פחות גאים במדינה. התחושה בשטח היא שלמעשה יש שתי מדינות, אחת ליהודים ואחת לבדואים, והאדמה בוערת תחתם. התחילו בצפון להכיר באנשים כדי באמת להשתיק חזית אחת, וכדי להתפנות לחזית החמה הזאת שנקראת חזית הנגב. הם רוצים פה לעשות תקדימים של אי-הכרה, כמו שהם עשו תקדימים של הכרה בצפון ואז כולם הכירו בכולם, הם רוצים לעשות פה תקדים הפוך של אי-הכרה כדי שלא להכיר בכולם. הריסה כדי להרוס את כולם. הם למדו אולי מהטעות בצפון כשהם התחילו להכיר ואז כולם היו חייבים להכיר בכולם, ופה הם לא רוצים לעשות את זה. מה שטוב בצפון, שזה מראה שאפשר להכיר בכפרים הבדואים, אף אחד, השמיים לא נפלו, ערב אל-נעים ודמיידה ועין חוד וכמאנות, כולם עכשיו חיים במקום שלהם, על האדמות שלהם, יש להם יישובים גם חקלאיים. הבדואים מאמינים למדינה, הבדואים נותנים את החיים שלהם למדינה. המדינה חייבת להתחשב בהם, חייבת לתת להם. זה מייצר משהו אחר. אני רואה גם בדואים מהצפון באוניברסיטאות, אני רואה אותם בצבא, אני רואה אותם יותר משולבים, כי הם כבר קיבלו קצת את הכבוד שלהם. נשאלת השאלה, מדוע שלא תאמץ המדינה את המודל שהצליח כל כך בצפון גם לדרום? האלוף במילואים דורון אלמוג, הממונה על יישום התוכנית להסדרת ההתיישבות בדרום, אומר, הבעיה כאן הרבה יותר קשה ומורכבת. יכול להיות מצב ש2,000 בדואים, למשל, יושבים על שטח בגודל של תל אביב. בפועל פרוסים 46 הכפרים הבלתי מוכרים בדרום על שטח רב, ומספר התושבים כאן גדול פי 4 יותר מבצפון. עקרון השוויון בהתיישבות אל מול אחיהם הבדואים בצפון מופר כאן בבוטות. תוכניתו של פראוור מציעה לבדואים לעבור למספר עיירות בנויות, מהלך שילווה בהכירתם של 46 כפרים מאדמת המרעה והחקלאות. התוכנית היא קו אדום עבור הבדואים בנגב. לא יחליטו בשבילנו איפה נגור, לא יחליטו לעייר אותנו, לא יחליטו למנוע מאיתנו לשתות מים, לא יהיה. אני אומר לך, לא יהיה. אתה רואה את הכעס? הכעס הזה זה אחוז קטן מהכעס שנמצא כרגע בשטח. יש לזכור כי הבדואים לא פלשו לאזור הזה. יש להכיר ככל שניתן בכפרים הבלתי מוכרים הקיימים ולתת להם גושפנקה חוקית. תוכנית פראוור נולדה לאחר המון אפשר להגיד תוכניות שהיו קודם. זו התוכנית המקיפה שאמורה לגמור את בעיית הבדואים בלי מרכאות. לקחת את האדמה, לרכז את הבדואים במינימום שטח, להביא יהודים שהתפזרו על מקסימום שטח, ייהוד הנגב, בשם פיתוח הנגב, טרנספר בצורה אחרת,
עקירת היסטוריה ודריסה בלי רחמים. אסור לנו להחמיץ את ההזדמנות הגדולה שנקראת על דרכנו, שבו ניתן יהיה להגיע להסדר קרקעות משביע רצון מבחינת האדם, מבחינת המשפחה. בדרום כורכת המדינה את ההכרה ביישובים ואת מתן השירותים הבסיסיים בהסדרה משפטית של הבעלות הבדואית על הקרקעות. פראוור בכלל אני לא ראיתי אותו, לא שמעתי ממנו. פראוור קיבל הנחיה מהממשלה, נראה לי שעמי לשבט XYZ, ישב איתם, גיבש דעה, ברח מהאזור, ואו שתקבלו את הגזר ואו שתקבלו את המקל על הראש. מה שאנחנו באים להציע הוא עתיד יותר טוב לכולם, גם ליהודים וגם לבדואים. מה התוכנית? תוכנית לקחת לך אדמה ולהשאיר אותך בלי כלום. אתה אומר שבצדק שהמדינה בעצם אין לה תוכנית, אפילו בני בגין הודה בזה. הוא אומר הבדואים לא יכולים להסכים כי אין תוכנית. פרופסור אורן יפתחאל עסק בשלוש השנים האחרונות בגיבושה של תוכנית אב אלטרנטיבית להסדרת ההתיישבות הבדואית בנגב, בשיתוף מלא עם ועדי הכפרים הבלתי מוכרים. עשינו תוכנית עם הכפרים, עם הוועדים. הלכנו לפי העיקרון של השוויון, שוויון ליהודים ולערבים. מצאנו שבכל הכפרים אפשר להכיר. בכל הכפרים אפשר להכיר, יש מספיק אדמה, מספיק מקום, לא צריך להזיז אף אחד. אני רוצה להרגיש שאני חקלאי במלוא המילה, לא שמנסים לסבב אותי על עוצמה. המרחב העירוני הולך וסוגר על רצונו של חסן להמשיך לשמור על אורח חייו ופרנסתו מחקלאות. שטחי המרעה לכבשים נסגרו בפניו והפכו לשטחי אש. עתה הוא נאלץ להחזיק את הכבשים במכלאות ולשלם עבור מזונן. חלומו על חווה חקלאית וייצור גבינות אינו עולה בקנה אחד עם תוכנית פראוור הרוצה להעביר אותו לעיירות שלהערכתו יהיו מוכות עוני ואבטלה. בפועל ייכרת מטה לחמו. התוכנית שלנו באופן עקרוני הציעה לכל הכפרים בדיוק מה שחוסיין אומר. לקחת את הקריטריונים של הקיבוצים ושל המושבים ולהפעיל אותם על הבדואים בתור עיקרון השוויון. אין דבר יותר צודק מזה. את העקרונות המרכזיים של התוכנית האלטרנטיבית בדרום כבר יישמה הממשלה בצפון. שם הוסדר מעמדם של כל הכפרים הבדואים במהלך אחד, וכל כפר הוכר במקומו. התכנון התחיל עם ועדות היגוי, איפה יהיה יישוב. התוכנית הייתה על בתים קיימים, פחונים ובתים. המטרה של התוכנית היא לפתור את הבעיות של הבתים, של האנשים. וזה נכון, לתכנן על בתים שקיימים. לא לקחת שטח ריק ולהגיד לאנשים תעברו. השאלה הזו בסופו של דבר היא לא משפטית. אפשר למצוא 100 סיבות משפטית לתת להם את האדמה, מחר, נכון? אפשר לתת להם. כמו שנותנים לקיבוצים חדשים, למתנחלים, אפשר למצוא להם. חוות בודדים, אפשר למצוא. השאלה בסופו של דבר היא מוסרית, היסטורית, איך אנחנו מתקדמים יחד. אם אני רוצה להתקיים איתך יחד בשוויון, אני מכיר בהיסטוריה שלך. מה עוד שיש לי צילומי אוויר וברור שאתה היית פה, או האבות שלך או הסבים שלך. בסוף של הסוף זה עניין פוליטי, אידיאולוגי. בשנת 95, אחרי רצח ראש הממשלה ז"ל יצחק רבין, הייתה איזו החלטה שצריך להכיר ביישובים הבדואים במועצה אזורית משגב, וכצוואה וקיום הצוואה של מורשת רבין, זיכרונו לברכה, הממשלה החליטה פה אחד שמכירים ביישובים הבדואים במועצה אזורית משגב, וזה יצא לתכנון. בואו נעשה הכרה, recognition, העתירף כמו שצריך, באדם, בתרבות שלו, בשפתו, במורשת שלו, באדמה שלו, בחלום שלו. בואו תעשו את ההכרה הזאת, לא נפסיד, וגם אתם לא תפסידו. ההכרה וההשקעה ביישובים בצפון אכן הביאה להישגים ניכרים, הן בחינוך, הן בתחושת השייכות של התושבים למדינת ישראל. יש אולם ספורט ליד בית ספר אורט סלאמי, עולם שעלה לנו 7 מיליון שקל, שעלה למועצה וכל משרדי הממשלה מעט שנכנסו בתוך זה. יש לנו רשת אורט שמפעילה אורט סלאמי, יש בה 700 משהו תלמידים. בית ספר מאוד מצטיין, עם אחוז בגרויות של 78%. אני מקווה שנעלה גם על האחוז הארצי בעניין הזה. לא היה להם בית ספר, לא היה להם שום הסעות, לא היה להם שום דבר. היום רוצים ללמוד, רוצים להתקדם. היום אומרים, הלימודים זה הכי טוב בכל בחינה. ההדרה הזאת איך לקרוא לזה? תג'היל בערבית, זה לעשות לנו
אפשר להגיד בורות כזה, שאתה תישאר רחוק מהמדע, רחוק מהמידע. ואנחנו נלחמנו להשיג את המידע, נלחמנו להשיג את המדע, כמו מאבק יומיומי. מסלאמי, היישוב שלי, בוא נגיד כאן, היישוב שלי, אנשים באמת מחוברים לקהילה, מחוברים למדינה, מחוברים לעבודה שלהם גם בתוך משרדי ממשלה. יישוב סלאמה לקח אחריות, צעירים, עם גיל הביניים, עם הקשישים, כאחד, התייעצות כללית בתוך היישוב. לכן היישוב סלאמה נראה ככה היום. לצעירים בדרום נמאס לחכות בשקט לפתרון. אל הוואקום שיצרו ממשלות ישראל, אשר התנערו מהבדואים, נכנסו עכשיו מפלגות פוליטיות ערביות, ארגוני שמאל, התנועות האסלאמיות, ובעיקר תנועת הצעירים, חיראק א-שבאבי. אם תהיה אינתיפאדה, מה אני אעשה? אני גם פוחד שיהיה פה אנדרלמוסיה כזאת, בלגן כזה בנגב. אם הייתי היום אני בדרום, יכול להגיד לצעירים, חבר'ה, תיקחו יוזמה עם הממסד, כי בכוח באמת לא יבוא כלום. אנחנו יכולים לצעוק עד 20,000 שנה, אבל אנחנו רוצים את היד השנייה. בואו ננסות לחבר אותם ביחד ולעשות משהו. גלי המחאה גרמו לממשלה לעצור את מימוש התוכנית, ובינתיים היחסים בין הבדואים לשכניהם היהודים בנגב מדרדרים לשיאים של איבה ואלימות. האוכלוסייה היהודית בנגב מרגישה מעין הבדואים כאילו מתכננים לעלות עליהם. יש מין תחושה של אנשים שאני צומחת מתוך השטח. תחושה קשה שלמעשה, אם אני מסתכל על הנגב בעוד 20 שנה, אם לא נוסיף לנגב כמיליון תושבים יהודים על פי הבנתי, מרבית התושבים בנגב יהיו בדואים. עוינות וניכור המגדילים את הפער הזועק לשמיים. ביני, תהרוס! לא חרם. ביני, תהרוס! אתה רוצה שטח חקלאי? ביני, תהרוס! ביני, תהרוס! הנה הבית, תהרוס! ביני, תהרוס! לא תאיים עליי! לא תאיים עליי! יש לך בית משפט העליון! יש לי בית משפט מחוזי! אתה רוצה שטח חקלאי? אתה צריך לחקור בית משפט! אתה רוצה שטח חקלאי? אם יש לך היה אחוז אחד מבית המשפט, לא היית מחכה לי יום. אתה רוצה שטח חקלאי? בגליל, לעומת הנגב, הביאה הקמתם של המצפים היהודיים לשיתוף פעולה ויצירת פרויקטים כלכליים וחברתיים משותפים. כמו בין אנשי הכפר חוסניה, אשר קיבלו מים משכניהם היהודים ממעלה צביה. כמה שנים אתם מכירים? וואו. הרבה זמן. בערך 20 שנה. כן. מאז שהיא פה, כן. היא פעילה. אני פה 26 שנה. כל הזמן יש משהו מנדנדת. כל הזמן. לא מפסיקה לנדנד, אבל גם אתה, אל תשמיץ רק. עשינו הרבה דברים טובים ביחד. הנה, הנשים אוספות כבר, אוספות פטריות. כבר אוספות עלים. הנה, פאוזיה, לא? והפרויקט הכי חשוב, זה פרויקט שזה הנשים. עסקים צומחים. נכון, עסקים צומחים. לעזור לנשים נכון. שיש להם ידע ענק. במסגרת פרויקט שכנות טובה יזמו נשות מעלה צביה מיזם תיירותי עם השכנות הבדואיות להכנת צמחי מרפא ומאכל שנמצאים באזור. קבוצות מכל הארץ מגיעות לבקר וללמוד מהמסורת והידע שלמדה פאוזיה מהחיים בשדה. מה יש לך ביד? יש לי לוף. לוף. היא כותבת צמחים, היא האמא של הצמחים. גדלתי באוהל הבדואים מהילדות שלי, שילדת בשדה, שכל החיים שלי בשדה. מסבתא, מאמא, למד את כל הצמחים, שאני מבינה כל הצמחים האלה הם עושים בריאות יותר טוב ממה שקונים. אנחנו מאמינים ביכולת שלהם להצליח. חייבים שכל בן אדם חייב ללמוד מה האדמה נותנת לנו. זה כאילו שכונה אחת, כולנו בני אדם, התיאטרון אחר, הלב אותו דבר. אנחנו שכנים איתם, וצריך נהיה ככה קרובים, אנחנו תמיד ביחד, תמיד אחד עוזר לשני. ברור שאפשר לשנות, כי הצורך הוא מוטיבציה ענקית. הרב תרבותיות של ישראל זה משאב. זה משאב שכל העולם יבוא, זה לא הייטק, זה human take. אנחנו נהיה המנוף החקלאי של ישראל. אנחנו נהיה המנוף הכלכלי של באר שבע. אנחנו נהיה המנוף התרבותי, אנחנו נהיה המנוף התיירותי. ובוא תתייר אצלי בכפר ותקבל גבינה בדואית. ואני ארוויח ואתה תרוויח והשקט יהיה בסדר גמור ונחיה. חורף אחרון בערב אל נעים. גם פאים ובני משפחתו יתחילו בקרוב לבנות את בית האבן שלהם. כל המפלץ הזה, כל המגרשים, שיהיה בתים. זה המקום. זה המקום. חלאס. כן.
לא לזוז בשום אופן. בשום אופן. סוף, תודה לאל. סלחנו. סנין, בתו בת השנה של פאים, נולדה אמנם בפחון, אבל עד שתגדל, הפחונים בכפר יהפכו להיסטוריה. אגיד לך מה יש לי בפנים. הרגשה חבל לך על הזמן, הרגשה הכי טובה בעולם. אושר. אושר, אהבה, הכל, תאמין לי. יש הרבה אנשים שלא האמינו. לא האמינו שיום יבוא, יהיה בתים. סנין תוך שנה ומשהו, בעזרת השם תודה לאל, היא תהיה, תראה את האור, תפתח את העיניים, תלך ללכת בתוך בית. זה חלום שלי, כן. מצב הגמלים של חסן מהסיר משקף את הסיפור הטרגי כולו. מה אתה רואה? גדר. גדר לא מחזיקים גמל. גמל רוכבים עליו, שותים ממנו חלב ומשחררים אותו בוואדיות. הפזורה הבדואית בנגב מכילה בעיות של בנייה לא חוקית שיש להסדירה, חיי נוודים ורועי צאן שאינם יכולים לחיות ביישוב עירוני, ומגוון בעיות חוקיות בתחום הבעלות על הקרקעות. האם תימצא תוכנית לפיוס היסטורי בין המדינה לאזרחיה הבדואים, או שמא רק התנגשות אלימה ומדממת תביא למציאת פתרון מוסכם?